שלב בתוך המציאות של הבריאה, אנחנו נמצאים בשלב שהחושך גובר בכל תחומי החיים, וזה הזמן להאיר את האור הגדול. הרי ידוע, כתוב בספרים הקדושים, כתוב בספרים הקדושים שהבעל שם טוב הקדוש הלך והתעלה, אתם יודעים, זה הייתה, היה בכוחו לעלות בעליית נשמה עד שהוא הגיע להיכלו של משיח, ואז אמר לו, מתי כי את אמר? הבעל שם טוב אומר למשיח, תגיד לי, מה קורה איתך? למה אתה לא מגיע? אתם יודעים מה שהוא ענה לו? הוא ענה לו, ברגע שיפוצו מעיונותך חוצה, אז יבוא משיח, אז אני אוכל להגיע לעולם. זאת אומרת, ברגע שתתפשט חוכמת הקבלה והחסידות, שתתפשט בכמות הראויה לה, אז מגיע משיח. מה זה, מה זה, מה, מה זאת אומרת? כי אנחנו מדברים פה על אור, אנחנו חייבים עכשיו עוצמות של אור. הפשט יש לו כוח, יש לו כוח לתחזק אותנו, אנחנו חיים את הפשט, יש לנו הלכות, אבל כדי להוריד את אורו של משיח לעולם, בכלל ובפרט, שיהודי יזכה לבחינת משיח, שיהודי יזכה לגאולה, רוב רובנו בגלות, במחשבות, בדיבור. כתוב בפסוק, באתי לגני אחותי כלה. איתה במדרש, לגן אין כתיב כאן, אלא באתי לגני. לא כתוב שהקדוש ברוך הוא בא לגן. באתי לגני, זאת אומרת של מי הגן? הגן הוא של הקדוש ברוך הוא בעצמו. מה זה לגני, אומר המדרש? לגנוני. מה זה לגנוני? למקום שהיה עיקרי בתחילה. הקדוש ברוך הוא אומר, באתי לגני אחותי כלה, מה שאנחנו אומרים בשיר השירים. מה שאנחנו אומרים, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך. חברים אומר, הזוהר הקדוש, זה המלאכים העליונים, זה שרפים וחיות הקודש, שאומרים לנשמה פה שלמטה נמצאת בתוך הגן, זה הגן של העולם הזה, אומרת לה, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני את קולך. זה הזוהר הקדוש אומר על מי שקם בחצות לילה ועוסק בתורה. אז המלאכים בעצמם באים לשמוע אותו, הם תגביע את הקול. זאת אומרת, המדרגה הזאת של הגן, של כדור הארץ פה, אומר הרבי, מה זה המקום שהיה, המקום שהיה שכינתי בתחילה? דעיקר השכינה בתחתונים הייתה. איפה הקדוש ברוך היה? במלוא עוצמתו, כמובן אחרי הצמצום. איפה היה? פה, בכדור הארץ. ואז אומר הרבי, איי איי איי, על ידי חטא עץ הדעת נסתלקה השכינה מהארץ לרקיע. ואז בא עץ הדעת, הרס את הכל. הקדוש ברוך הוא, מה זה חטא עץ הדעת? הכוונה שהוחשך העולם. ברגע שהוחשך העולם, אז כביכול יש הסתלקות של הקדוש ברוך הוא לרקיע. על ידי חטא קין ואנוש נסתלקה השכינה מרקיע ראשון לשני ושלישי, ואחר כך בדום הבול נסתלקה מרקיע שלישי לרביעי. וכדאית במדרש רבה, על פי מה שכתוב, וישמע את כל הוויה אלוקים מתהלך בגן. אמר רבי אבא, מהלך אין כתיב אלא מתהלך, קפיץ ואזיל. זאת אומרת, כביכול המצב העגום והחושך שהתרבה באותו זמן, ככל שהחושך יתגבר, הקדוש ברוך הוא כביכול עלה מרקיע לרקיע עד רקיע השביעי. איי איי איי, ואחר כך עמדו שבעה צדיקים והורידו את השכינה למטה. ואז בא אברהם אמינו בכוח עצום של עבודה, העיר את העולם, ירדה רקיע אחד. אחר כך יצחק עוד רקיע וכו' וכו' וכו', עד שהגיע משה רבנו והוריד את השכינה לארץ בנתינת התורה. ואז זה נאמר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם של כל אחד ואחד. זאת אומרת, עיקר הגילוי של השכינה, איפה הוא נמצא? פה בתחתונים. ואחר כך היה חורבן בית המקדש, כביכול עוד פעם יצאנו לגלות. הגלות היא לא רק פיזיולוגית. כל העניין של הגלות זה עניין של חושך רוחני. זה לא עניין של בית מקדש, עכשיו בית פיזיולוגי שבאים ומקריבים קורבנות. זה הכוונה שכל העולם חשך הסתלקות של הקדוש ברוך הוא. שימו לב טוב. אומר הרבי, עיקר תכלית הכוונה בבריאת התאבות העולמות, שנתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ויהיה גילוי אלוקות למטה, על ידי עבודת האדם.
הוא אומר, כל מה שאתה רואה, שמיים, שרפים, חיות קודש, עולם האצילות, בריאה, יצירה, מי שמבין בחוכמת הקבלה, זה עולמות על כדור הארץ, זה גרגיר חול. כדור הארץ על כל המורכבות שלו, החומר והרוח, זה גרגיר חול, זה אפס או עין ליד עולם. אומרים המקובלים, ספירה אחת. נגיד עכשיו אנחנו, יש אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. נכון? אומר, ספירה אחת ביצירה, הכי קטנה, המלכות של יצירה, היא יותר גדולה באיכות וכמות ובכל הווריאציות מכל עולם העשייה. ואותו דבר, ספירה אחת שלמעלה ביצירה. היסוד. כנגד כל זה. דברו למה הולך, מה זה בריאה, מה זה אצילות. הוא אומר, כל המציאות הזאת הייתה לה תכלית אחת. מה התכלית? שיהיה גילוי אלוקות למטה על ידי עבודת האדם. מה העבודה? עכשיו כאן זה השלב שבו כולם נכנסים לפוקוס. תראו, השיעור הזה, זה לא עכשיו, אנחנו באים, בואו נגיד מוסר, מה שאנחנו אומרים, מה תפסת פה, זה שיעור שאנחנו צריכים בעזרת השם יתברך, לקבל קצת בגרות, לשבת, לעזוב את הכל, לשבת נינוחים, להקשיב בעזרת השם לדברים, ליהנות מדברי תורה, ליהנות מחוכמת הקבלה והחסידות שתהיה לנו לתועלת. לכן צריך עכשיו להיות בפוקוס. תשמעו מה אומר. מה זה העבודה? אומר הרבי, העבודה היא התקפיה והתאפחה. מה זה? התקפיה, לקפות את היצר, לקפות את כל החומר, ומה זה התאפחה? ואז כתוצאה מכך, מתאפך החושך לאור. זה כל העבודה של הבן אדם. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות, ברא לנו גוף בהמי, ועם נפש בהמית, ועל זה יש את הנפש המשכלת, ויש את הנפש, ויש את הרוח, ויש את הנשמה. כל המערכה הזאת, כל המיקס הזה של חומר ורוח, כל כדור הארץ עם כל המנעמים שלו, והתאוות שלו, ותאוות ממון, ושאר כל התאוות האכילה, וכל מה שנעשה פה, כל זה נברא בשביל משחק אחד גדול, התקפיה. לקפות את היצר והתאפחה, להפוך את החושך לאור. תקשיבו טוב. וזה מובא בזוהר. התקפיה סתרא אחרא הסתלק יקרא דקודשה ברכו בכל עלמין. תקשיבו טוב. אומר הזוהר הקדוש, ברגע שיש שלב מסוים בחיי האדם, ניסיון, האדם, האישה, הבן, זה לא משנה מי, יוצר מצב של התקפיה, הוא מתגבר על הרצונות הבהמיים, על הרצונות של הנפש הבהמית, אומר, הקדוש ברוך הוא מאיר בכל העולמות כולם. רידה שלך לכדור הארץ, למקום נחס הרב בהקרב, למקום של מדבר, צייה וצלמוות של תאוות ושגעונות. וזו התלונה הגדולה של הדור שלנו. איפה הבאתם אותנו? אדרבה, פה תמון המשיח, פה תמון האלוהות, פה תמון סיום הגלות. עובדה שלא נגאלו בזמן האור. תנאים, אמוראים, תלמוד בבלי, אורות, נביאים, לא? יצאו לגלות שם. ואנחנו מובטחים שהדור שלנו דור של משיח. איך יכול להיות? היא הנותנת. איי איי איי, וכן פירוש שטות דשטות הוא הטיה מן הדעת והחוכמה. איש איש כי תסתה אשתו, סתתה מדרכי הצניעות, וישבו ישראל, וישב ישראל בשיטים. זה השטות של העולם הזה. אין אדם עובר עבירה אם כן יחס ברוח שטות. והרוח הזה הוא מכסה על האמת, והרוח שטות הוא רוח הקליפה וסיטרה אחרא שנקראת שטות, מלך זקן וכסיל. מי שיש לו עיניים רוחניות, הוא רואה כל כדור הארץ במה, בשטויות, בשטויות, באבלים. אתה רואה בן אדם בן 80, 90, ובן 80 עוד רץ חוץ לארץ, חוזר, זה משוגעים. אתה יכול לראות שתי סקנים בבית כנסת בגיל 80 רבים, אתה רואה, יכול להיות שתי סקנות אחיות כבר לא מדברות 50 שנה. 50 שנה לא הצליחו להתגבר על מידת קנאה, שנאה, תחרות, פגיעה, ויתור, כלום. יושבו, מתים ככה, לא מדברים. שטות. וזה הם המכסים על אור וגילוי האלוקות, שהוא אמת והחיים. והווי הוא אלוקים חיים.
והרוח שטות המכסה על האמת, והחיות האלוקיות, זה קליפה. למה קוראים לזה קליפה? שהיא מכסה את הפרי. עכשיו, איך אנחנו יוצאים משם? ומהרבי זה התקפיה. בתוך השטויות האלה, להפוך את השטויות האלה לקודש. בתוך הגוף, בתוך הנפש הבהמית. איי איי איי, וזהו הסיבה מה שאפשר אשר יבוא האדם לידי עבירה. למה? כי הוא לא מרגיש את האלוקות. הוא מרגיש נפרד מהאלוקות. איך אתה מרגיש נפרד מהאלוקות? עופפת אותך קליפה. הקליפה היא מכסת הפרי. ממילא האור האלוקי לא נכנס. הנשמה היא הפרי. אם אתה עטוף קליפה, מה זה עטוף קליפה? עטוף קליפה הכוונה היא שיש מחיצה בינך ובינך לבין האלוקות, בינינו לבין האלוקות. איך אנחנו בוקעים את המחיצות האלה? איך אנחנו שוברים את הקליפות האלה? א' אומר לנו הרבה, זה כל עניין העולם הזה, וזה כל ההתאבות של הקדוש ברוך הוא, וזה כל השעשועים של הקדוש ברוך הוא, שאתה בתוך הניסיון שלך, בתוך החושר שלך, בתוך הגלות שאתה נמצא בה, שמה? אתה משבר, שם אתה כופה והופך את החושך שאתה נמצא בו לאור. זה על זה נבראת, אז יש עולם הזה, יש גן עדן, יש עולם הבא, רק בשביל הרגע הזה.